אלוף משנה מילואים, אודי סגי, איש צבא, מורה דרך, חוקר תולדות ארץ ישראל. מדוע בחרת לקרוא לספרך דן לנר גיבור צנוע? זאת אומרת, מדוע כי אתה מכנה אותו כאיזשהו דבר שהוא מוביל פה, גיבור צנוע? היש גיבור צנוע? כן, יש גיבורים צנועים. אנחנו מכירים את זה מהתנ"ך, מקרא, ועד לימינו, למרות שהם מתמעטים יותר ויותר. אבל למה בכל אופן הגעתי לדן? אני חיפשתי בכפר סבא גיבור צנוע אחר, ושאביו נהרג במבצע קלקיליה, ולא הצלחתי להגיע אליו. הבן לא כל כך רצה לבוא, לא הגיע לפגישות, ואז נפגשתי עם מי שנפגשתי, ובחורה הוציאה ספר זיכרון של דן לנר מקיבוץ נאות מרדכי, וכבר התאהבתי בזה, בדמות, מאחר ומעט מאוד, שום ספר לא נכתב עליו, חוץ מספר זיכרון. מעט מאוד מאמרים, הייתה איזה סכמה ונוסחה אצל הכתבים אפילו, תיזהרו, דן לא פתוח, הוא לא מדבר, הוא כן מדבר. הוא לא עושה לעצמו את הציבור. הוא לא עושה לעצמו את היחסים, לא בונה את זה, הוא איש עבודה, איש צנוע, ומבחינתי מה שהוא עשה לעם ישראל, גיבור צנוע. אבל אני עכשיו אחזור אולי אחורה לשנייה אחת, אחרי מלחמת יום כיפור, הוא היה מפקד אוגדה 210 על רמת הגולן, שלחמה ברמת הגולן והכין שם מארב מדהים כנגד היחידות העיראקיות והירדניות שחדרו. ואז כתב עליו תת אלוף אחד, שהיה אחד הפקודים, הוא אמר, עם ישראל עדיין לא יודע ואולי לא מבין ואולי לא רוצה לדעת שעומד בפניו גיבור צנוע שמעדיף את שדות הכותנה והקציר על הפרסום האישי. ולכן נתתי את השם, גיבור צנוע, והוספתי עוד איזושהי פסקה מהשיר של נתן יונתן. זו הייתה הסיבה האמיתית.